העולם הזה גדול, הוא מכיל את כל מה ש... קיים, יש בו את הכל, יש פה רוב חיוב, אבל ביותנו אנושיים, בעלי שכל בראש, לאו דווקא יחד עם השכל וכדי השגה אנחנו גם מתחשבים בזולת בהתחשב לגביו, וכאשר יש לא מעט וגם לא מעט אנשים שכל הזמן להשיג ולכבוש ולהצליח בלי תמיד להתחשב שעבור מה בעצם יש להם את זה, אם לא המשך עתידנו, עתיד ילדינו, ובהתחשב גם לאדם ומה שהעולם הזה זקוק כדי להתחשב להתעצם יפה. ויותנו אנושיים עם שכל על הפנים, אנחנו ראשית כל מסתכלים על עצמנו, על מה שבקרבתנו ומה שיש לשני לאו דווקא מעניין אותנו או אכפת לנו ממנו, אלא אם כן זה קינה ורצון שנרוויח את מה שיש בחפותו, ובצורה ובאופן בהסתכלות שכזאת כפי שישנה ליותר מבן אדם אחד, התקדמות מאין. אם לא מאין שרואה ובהתחשב למה שהיא רואה ויודעת, בעצם זה שהיא ראתה והיא מודעת, היא גם תתחשב במה שיש ולא בשיטה לדאוג לקיומה. שמח לשתף ממני יוסי אלף.